ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מגבעה אחת רמה מרחק מה מן הים הגדול. מה אני אגיד לכם, כשאבא שלי עלה לארץ והגיע אחרי שנתיים שאני פה עם הסבתא שלי זוחל בתוך אוהל סיירים אחד ועובר לאוהל הודי, הוא מגיע כבר לשיקון. יענו כבר אחרי שנה וחצי, שנתיים, הוא כבר מה? מסודר, יש לו כבר שיקון. הוא בא לשיקון ומבריח לארץ, מה שנקרא, יחד איתו, בדרך לא דרך של אנשים שעשו כל מיני תרגילים בכלל כדי להגיע, הוא בא עם רדיו פיליפס שחור, ככה. רדיו פיליפס, מה זה? הוא נכנס לשיקון, הוא אומר, איפה החורים בקירות? אמרו לו, וואלה, אין חורים. אומר, וואלה, בלי חורים אי אפשר לשמוע רדיו. אמרו לו, אין, פה אין חורים, אין חשמל, אין כלום. אין שום דבר. אמר להם, וואלה, אז מה יהיה? מה עם הרדיו שהבאתי? אני מוכרח לשמוע BBC, אני מוכרח לשמוע את ה... מה? אבא שלי היה צמוד לבי-בי-סי כל הזמן. היה מחרבש, כשהגיע כבר החשמל היה מחרבש כל הזמן. לא כמו היום מגיעים לתחנה, טונג, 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 טונג. היה מה זה הולך על הגלים הקצרים והגלים הארוכים, עד שהיה מגיע לבי-בי-סי ושומע את זה כאילו הוא היה ונולד במנצ'סטר סיטי עכשיו. ואני הייתי משתגע, הייתי מסתכל על אבא שלי, הרצינות הזאת שהוא היה מפגין. לקח לי אולי איזה 15 שנה בכלל להבין שלאבא שלי זה תופעה, פתאום גיליתי אותה. היו שיניים, מקדימה, לבנות. הוא חייך, מתי הוא היה מחייך? כשהרדיו היה מצחיק אותו. ואז הייתי מבין שיש לו גם שיניים. ואני אומר לעצמי, מאיפה באים האנשים הקטנים? ואני מסתובב ילד קטן בפתח תקווה פה ולא יודע מה הולך. ויום אחד אמרתי, אני מוכרח להבין מאיפה, איך נכנסים האנשים הקטנים האלה לרדיו. פתחתי מאחורי הבקלית, היה כזה עווה, פתחתי, שמתי בחור, כי הגיע כבר חור עם ארדונג, האבא שלי אומר, תיזהרו מהארדונג, הוא לא ידע את זה, ואז אני רואה מנורות כחולות עם אור עולה ככה, שתיים שלוש מנורות כחולות שהאימא שלי הייתה שמה על עצמה כשהייתה קצת לא מרגישה טוב, אותן כאלה מנורות, נשבע לכם, אני מסתכל ואני אומר, וואלק, מצאתי מאיפה באים האנשים הקטנים, תפסתי את המנורה לקח איזה לא יודע כמה דקות עד שבאו שלושה שכנים והתחילו להפריד ממני את הרדיו ואני חטפתי את הזאת של החיים שלי. בסופו של דבר הבנתי שברדיו אין אנשים קטנים. מה זה אחרי שכבר הגעתי לרדיו והייתי כבר בתוכו ועמדתי בצד השני של המיקרופון ברדיו, הבנתי שעם אגו כל כך גדול אתה לא יכול לייצר אנשים כאלה קטנים. אין היום בארץ הזאת בן אדם אחד קטן בלי אגו יותר גדול ממנו. יש לו מקום אחד ו70 מקומות מסביבו בשביל האגו, והיום הרדיו הוא המרכז. אבל באותו רדיו היום יש לך דברים לפעמים רציניים ולפעמים קשים ולפעמים נוראים, אבל כולם, מה שאתם לא רואים, מאחורי המיקרופון הזה יושבים אנשים מאוד לא קטנים ועושים את הדברים הכי רציניים, אבל זה יכול להרוג אותם מצחוק. למה? בוא נראה איך הדברים האלה קורים. לפעמים מצחיק, לפעמים כואב. כמה יותר כואב, כמה יותר מצחיק. יוסי לב איתנו פה, ושמעתי אתכם שרים כל כך יפה. תן לנו כניסה לאנשים. ונזמין לבמה, את מי אני אזמין לבמה? אבא שלי לוחם בשבילי רדיו נוחם עכשיו, ככה, על הרגע הזה תן לנו ערב טוב כרמלה מנשה, בוקר טוב, תן לנו ערב טוב, תן לנו תבינו, כרמלה מנשה, אל תראו אותה ככה אשכנזיה,
אם קוראים לך אמנשי ואופריים, אתה מהעדה שלי. כרמל המנשה. ולידה ישב לא בשבי זינגר, צביקה בשבקין. אוי, צביקה בשבקין. צביקה בשבקין, צביקה בשבקין הוא הבן אדם הכי רציני ברדיו, אל תראו אותו ככה. אם הוא יושב מאחורי הזכוכית, הלך עליך התוכנית מהצחוקים שעושה לך מהצד השני, תכף נדע גם למה. ויש אחת, מה זה יקרה מפז? אורנה יקיר, אוהו-הו! ויש אחד שהוא עוד לפני שאתם ידעתם מה זה רדיו, הוא כבר המציא אותו. יוסי גראבר. ויש אחד מיתולוגי, מה זה אלמותי אומרים עליו, מושיק תימור. אתה יודע מה? מאחר שאנחנו, הרדיו הרי התחיל פעם בבריטים, מה שנקרא. קראו להם בריטים, לא? אתה הרי בא משכונת מחלול, יוסי. מי לא יודע איפה שכונת מחלול ירים את היד? מי כן יודע מאיפה זה שכונת מחלול ירים את היד? אתה רואה? יש כמה. תן להם את זה קצת ככה געגוע לשכונה הזאת שממנה אתה בא וממנה אתה מוציא את הרדיו. יוסי, זה היה הרדיו הראשון שלך. זה היה, הייתי בן 12, 1900. אתה יודע, פעם היו אומרים את הרפפו, היו אומרים 1900. 1946, 5, 40, כזה סוף מלחמת העולם השנייה. לנו, אז אני שיחקתי כילד בתיאטרון ילדים שהיה ליד תיאטרון אוהל. אם מישהו זוכר שפעם היה תיאטרון אוהל, שהיה תיאטרון פה לארץ ישראל, והיה תיאטרון ילדים שקראו לו במתנו. אתה בטח זוכר שהיה במתנו. לא רק זוכר, גם שיחקתי. או, הנה, בבקשה. ומנהל התיאטרון, מי שעשה את התיאטרון היה אנסקי, אבא של אלכס אנסקי. מי ששיחק בתיאטרון בתור ילד בן 3 או 4 היה אלכס אנסקי, ואז פתחו אולפן של כל ירושלים מתל אביב, כל ירושלים המנדטורי, זה היה ברחוב ביאליק, ליד העירייה הישנה, כשהמנהלת הייתה בלה ברם זל, ועשו תסקיטי ילדים, ושם שידרנו אלכס אנסקי ואני, והיינו בעצם הילדים הראשונים ששידרו אז בכל ירושלים המנדטורי מתל אביב. אלכס ואתה בני אותו גיל? אלכס לא, אני הייתי בן 12, אלכס היה בן 3 או 4, משהו כזה. אלכס ילד, מה אתה? כן, אלכס היה ילד. גם אני וגם אלכס עמדנו על כיסאות, רק אלכס עמד על כיסא גבוה ואני עמדתי על שרפרף. כי הוא היה הבן של הבמאי. והמיקרופון היה משהו כמו כוס, ודיברת לתוך המיקרופון ככה. היה חגי פינסקר, אני זוכר, זה היה אז צעיר. הייתה ריטה פרסיץ. ומיכה אוהד ניגן תקליטים. לא, מיכה אוהד לא, הוא עוד היה בירושלים. אז אצלי באולפן הוא ניגן תקליטים. לא, זה היה מאוחר יותר. בקריה. זה היה מאוחר יותר. זה היה בקריה. עכשיו אתם יורים כמו השניים מהחבובות. לא, זה היה מאוחר יותר. זה היה מאוחר יותר. יאי! ואז כשקמה מדינת ישראל, וירושלים הייתה מנותקת מתל אביב, פתחו את האולפן בתל אביב, ואז מיכה אוהד גם כן, הוא היה במצור, הוא עוד לא הגיע, רות שפירה ישבה בתל אביב, שהייתה אומרת, כל ישראל הנוער, גם הפעם תוכניתנו מחולקת לשניים, היה לה מיטב משערה איזה, ואז אנחנו היינו משדרים מאולפן 4, כל השידורים היו מאולפן 1, שהיה מרתף יין בקריה, שהיה מרתף יין של המושבה שרונה הגרמנית, לא, אבל אז הוא לפחות הריח מיין טוב, היה יין מצוין, היה ריח של יין טוב, ומשם שידרנו כילדים את פינת הנוער כבר של כל ישראל. לכל ישראל הם צריכים להגיע ברגל,
לא הייתה... השיר, השיר גם היה... היום שמעתי לא משלמים עד התחבורה. לא. השיר היה אז, בואו ילדים קדימה. לא, זה מאוחר יותר, לא, אתה מדבר. והביאו גם את אימא, אני לא זוכר, לא, זה מאוחר. כאן, מה שהיה, היינו צריכים נורא להיזהר, משום שהיו שני פטיפונים, והתקליטים היו מאוד גדולים, אתה זוכר? והלכו מלהפך, מבפנים החוצה. עם ידית גדולה, והיינו צריכים מאוד להיזהר, משום שבין שידרו גם את החדשות, גם את התוכנית הפרסית, גם את התוכנית, הכל מאותו אולפן. והשידורים היו חיים, ואני הייתי ילד, את זה אני אזכור כל ימי חיי, ואחריי היו החדשות. ואני לקראת סוף התוכנית ניגנו תקליט, כדי, בשביל מילואים, ואנחנו בתקליט היינו צריכים מהר לצאת בשקט, ואז קראו את החדשות. ואני בתקליט יצאתי, ונתתי פליק לידית, וזה, ושמו, רצו להרוג אותי, וזה היה, זה היה התחלה של כל ישראל, המרתף הזה, ומאז היה לי רומן עם כל ישראל שנים על גבי שנים, כן. מושיק, מה ההתחלה שלך עם הרדיו? איפה אתה התחלת? אתה מתכוון באיזה שנה או... לא, באיזה מצב? מצב אופקי, מה זאת אומרת? אתה היית מאלה? בטח, אתה לא יודע. לא, אני התחלתי למעשה גם כן באולפן הילדים, אמנם לא הרבה תסקיטים, הבמאי שלנו היה אבא של דודו טופז, אליהו גולדנברג המנוח, וגם אנחנו שידרנו מבניין העירייה בתל אביב. כן? כן, שידרו משם בזמן ה... אתה מבין שיום אחד מישהו יושב פה ויספר סיפורים ויגיד, היה אבא של גורי המנוח, ואני רואה שזה ככה עובד, אבא של אלכס, אבא של זה המנוח, מה לעשות, חביבי? כל אחד במנוח. כל אחד שבא שעתו נקרא להתייצב. בקיצור, אני למעשה רציתי להגיע, נתחיל מההתחלה. הופעתי בתחרות כישרונות צעירים של עיתון קולנוע באולם אוהל שם בתל אביב. הייתי אז בן 16. זה לא ידעתי. חכה. בבקשה. הסיפור רק מתחיל. אני נתתי קטע, זה תחרות כישרונות צעירים, אני נתתי קטע מתוך המחזה בדרך לאילת של אהרון מגד, והיו שם מתחרים נוספים כמו שושיק שני ונפתלי יבין עליו השלום. כן. הם זכו במקום ראשון ושני, אני הייתי מקום שלישי. בהפסקה ניגש אליי בחור, לא הכרתי אותו, היה סגן, הציג את עצמו כיעקב רבאו מגלי צהל, ואמר לי, כשתתגייס, תגיד שאתה רוצה להיות בגלי צהל. אמרתי, אבל יש לי עוד זמן, אני רק בן 16. הוא אומר, בסדר, אבל שתתגייס. אוקיי, זכרתי. הגיע מועד הגיוס, צלצלתי לגלי צהל, שהיו אז ברמת גן על הגבעה, צבי ברוש היה מפקד התחנה, ודיברתי איתו, אמרתי שלום, אני רוצה להיות בגלי צהל. חשבתי שזה עובד ככה. הם השידרו איזה שעתיים או שלוש ביום. כן, משהו כזה, בערב. כן, כן. הוא אומר לי, אתה כתב? לא, אני לא כתב. לא, אז אנחנו לא צריכים, אנחנו צריכים רק כתבים. טוב, צלצלתי ליעקב רבאו, נו, קיבלו אותך. אמרתי לו, הוא אמר לי שכתבים. תגיד לו שיורם רונן משתחרר ואתה רוצה להיות במקומו. צלצלתי עוד פעם, אמרתי, שלום, שמעתי שיורם רונן משתחרר, מי סיפר לך? אמרתי, אני לא זוכר איך קוראים לו. הוא אומר, קיבלנו כבר מישהו אחר. אז הייתה לי חוצפה גם לשאול אותו, את מי? אמר לי, את רם עברון. אז כך לא הגעתי לגלי צהל. אבל הרומן עם כל ישראל התחיל כשעוד הייתי לקראת סוף השירות הצבאי, אני שירתתי בלהקת פיקוד המרכז. הכרתי כמה כוכבים מכל ישראל, כמו אלימלך רם שהיה הכוכב של תיבת נוח, ואנחנו הופענו שם הרבה בתיבת נוח במסגרת הלהקה, וניגשתי אליו, אמרתי לו, שמע, אני רוצה להיות קריין ברדיו. אז הוא אמר, טוב, תבוא, נבדוק אותך. וירדנו לאולפן ארבע, נתן לי ספר תנ"ך, אמר, תקרא. התחלתי להגיד, כה אמר אדוני, מה התקבלת? התקבלת, תבוא ללמוד את העבודה. מה הייתה העבודה? לשבת ולהגיד מה שנקרא השעון הדובר. השעה 8, האזינו, האזנתם, ככה, האזינו, האזנתם, זה העבודה. אז אני באתי באמת, ישבתי עם נומי דליות, שהיא הייתה הקריינית אז, ולמדתי גם איך לנגן עם הפטפון הזה, כי היו צריכים... זה משהו נוראי. זה משהו נוראי. כיוון שלקח לו זמן עד שהוא נכנס למהירות המתאימה, היית צריך לעשות חצי סיבוב אחורה, שבשוונג הוא ייכנס בדיוק.
עכשיו, גם התקליטים היו מתוצרת עצמית גדולים, והלכו מבפנים החוצה. נכון. זאת אומרת, היית צריך לכוון, חצי סיבוב אחורה, להחזיק את היד, לעזוב, נכנס. זה אקרובטיקה כזאת. אגב, בארצות הברית הקריין לא עושה את זה בכלל. יש בן אדם מיוחד שהוא עושה את זה, הוא מנגן את התקליטים. אבל אנחנו התאמנו גם על זה. וכך באתי, למדתי, השנה הייתה 57, ורציתי כבר להתחיל לעבוד, אבל פרצה מלחמת סיני. זה היה 56. 56, סוף 56. לא חשוב היסטוריה. לא, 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 סוף 56. אני זוכר בדיוק, אל תדאג. וקיבלתי הערכת שירות, ובתום הערכת שירות חזרתי לכל ישראל. שוב פעם לנסות. ואז ניגש אליי יהודי ששמו יוסף טרגין, עליו השלום, ואמר לי, תשמע, עומדים להקים תחנת שידור מסחרית בתל אביב. אתה רוצה להיות הקריין שם? אמרתי, בוודאי, איזה מין שאלה הזאת? איפה זה יהיה? הוא אומר, בתחנה המרכזית הישנה. אני אפגיש אותך עם בעל התחנה. מי היה בעל התחנה? בחור בשם משה שורק, שהיה טכנאי בכל ישראל, שבשבת אחת בבוקר הוא נכנס לתא הקריין עם יוסף טרגין, ושניהם דיברו חופשית על הנהלת כל ישראל. כמובן שלא בירכו אותם, אלא דיברו בשפחם. וכל המדינה שמעה את זה. כתוצאה מכך, משה שורק אף מהרדיו. פיתרו אותו. ואז הוא חיפש עסקים והחליט שהוא מקים תחנת שידור מסחרית בתחנה המרכזית. הוא בנה מערכת של קווים שחיבר להם רמקולים לאורך הרציפים. כל 10 מטר היה רמקול. אני ישבתי בקומה שנייה בתחנה המרכזית, שם הייתה תחנת השידור. ומהבוקר עד הערב, חדשות, שעשועים, כל מי שהכרטיס שלו מסתיים בספרה 4, זכה בפרס, יעלה למעלה, יקבל את הפרס, וזה נמשך ככה 3 חודשים. בינתיים היו לי כל מיני אורחים שעברו אצלי קורס מזורז, כמו עמוס אטינגר שהיה בא אליי כל פעם יושב, והייתי מאמן אותו ברעיונות, איך צריך לראיין. הוא היה שואל, אני הייתי משיב, אני הייתי שואל, הוא היה משיב. אחרי 3 חודשים, בינתיים המשכתי לעבוד בכל ישראל, ופתאום העבודה דרשה ממני להיות שם יותר שעות. אז הודעתי לשורק שאני מתפטר מהתחנה המרכזית, ונכנסתי לעבודה שוטפת בכל ישראל. מושיק דימור! איך את הגעת לרדיו, אורנה? איזה יכולת ורבלית מופלאה יש לשניים האלה, אה? שמתם לב איך דיברו 20 דקות ככה? האמת היא שכולנו כאן דברנים אוהבים לדבר, כמו שיש גם אצלכם פה בקהל אנשים שאוהבים לדבר, רק העניין הוא שאנחנו מקבלים שזה כסף בסוף החודש, ואתם לא. אני עד היום קיבלתי מכל ישראל חנייה חינם, 30 שנה ברדיו. טוב, איך התחיל הכל אצלי? כסף. הכל התחיל אצלי בזה שאבא שלי ואמא שלי רצו נורא שלף שטונדה כהלכתו בצהריים. אבא, אמא, אתם פה? תרימו יד. שלום. אה, זה אמיתי? כן, זה אמיתי. חשבתי שהם שחקנים. הם רצו לישון בצהריים. נו, מה עושים עם ילדה כזאת קשקשנית שלא סותמת את הפה לרגע? קנו לי רדיו קטן, אמרו לי, תשמעי, יש יופי של תוכנית לאם ולילד, תקשיבי, יש שם סיפורים מאוד יפים. ואני האזנתי, והם ישנו. וככה זה התחיל. עכשיו, העניין היה שהייתי ילדה מאוד מאוד קטנה. האמת היא שאני התחלתי לדבר, באיזה גיל התחלתי לדבר? 1.5 שנים? 1.5 שנים הייתי איזה פלא מהלך. שכנים היו, לוקחים אותי בהשאלה לימי הולדת, שמים אותי על השולחן, נותנים לי נושא, והפלא הקטן היה מתחיל לדבר. כל נושא שאתה רוצה, הייתי מדברת. והיא מדברת על העניין הוורבלי שלהם, בעצם היום הזה. אצלה זה לא וורבלי, אצלה זה אוטומטי. בקיצר, בתוכנית הזאת של האם ולילד היו 2 חלקים לתוכנית. החלק הראשון היה לילדים הקטנים, והחלק הנוסף היה לילדים הגדולים, חתול בשק. באיזשהו שלב שנגמר החלק של הילדים הקטנים, אמרה הקריינית ניליה מאירי, ואתה מוזמנים להאזין הילדים הגדולים. נו, אז קיביתי את הרדיו. ודווקא נורא רציתי להזין, נורא רציתי להזין, אבל הייתי ילדה טובה, מאוד ממושמת, קיביתי את הרדיו, התאפקתי פלאים. וככה ההורים שלי זכו לישון כל יום בצהריים, רק 1 שעה במקום 2 שעות. במקום מ-2 עד 4, 2 עד 3. מ-3 עד 4 היה להם קצת קשקשת בבית.
אני, תשאל אותי איך היה היום הראשון שלי, של השידורים. איך היה היום הראשון שלך ברדיו? או, טוב שאתה שואל, יוסי. זה ככה מראיינים מנחה. אני הייתי פרח גלי צהל. בחצי השנה הראשונה נתנו לי רק לשבת ולספוג את האווירה. הייתי יופי של ספוג. בוב ספוג, זה הייתי אני. וספגתי וספגתי עד שיום אחד הודיעו לי, תתכונני, מחר בשעה 4 אחרי החדשות, את תגידי מה השעה. וואה, רצו טלפונים. פתחתי את הספר טלפוני, ביקשתי מאמא אבא להודיע לכל הקרובים הכי רחוקים, אפילו אלה בקיבוץ, בקיבוץ של אושה. לכל מקום, לאנשים שלמדו איתי בעממי, אנשים מגן אילנה, כולם ידעו, כי צריך לפתוח למחרת את הרדיו בשעה 4, אורנה תדבר. נו, התחילו החדשות, ואני מחכה, 4 ודקה אחת, המהדורה עוד נמשכת, 4 ושתי דקות, המהדורה נמשכת, 4 ושלוש דקות, המהדורה נמשכת, וכל כך רציתי שהיא תסתיים ב-4 ו-4 דקות, כי יש שם רייש שעליו התאמנתי חצי שנה בקורס קריינים, הייתי יכולה לומר, השעה 4 ו-4 דקות, אבל לא, הוא המשיך לדבר הקריין, ובשעה 5 דקות אחרי 4 הוא סיים, וכך אמרתי, פתחתי את המיקרופון, אני זוכרת את זה, כאילו זה היה אתמול, ואמרתי, כאן גלי צהל, השעה 4, לפחות ריש אחד, הצלחתי להשיג, ו-5 דקות. וסגרתי את המיקרופון. אבא שלי צלצל אליי, תשמעי, היה משובח, גדול זה היה, מדהים. כל הדודים, כל הדודות, כולם, פשוט מדהים. בתקופה הזאת, אני זוכרת, ככה, אחרי שהתאמנתי קצת, 4 דקות, 4 ו-11 דקות, נתנו לי גם לשמור על השידורים של העברת מבט מהטלוויזיה. ואז, עוד לפני הימים של דני רופ וכל החזאים, היו אז, אם אתם זוכרים, בשנות ה-70, 80 זה היה, שקופיות. שקופיות ברדיו? לא, בטלוויזיה היו שקופיות. חשבתי שיש שקופיות. ואיך, אז איך ידעו המאזינים של הרדיו? אנחנו היינו יושבים ורואים את הצבי. לא יודע אם אתם זוכרים, הייתה הקרנה של שחור לבן, של תמונה של הצבי. כולם היו יושבים ככה לראות את הצבי. לא, כי לפעמים הוא היה זז. אולי הוא יזוז, אולי יקרה לו משהו. שעות. לא, אצלנו הייתה שקופית של מישור החוף, שקופית של רמת הגולן, והיו כיתוביות מה הטמפרטורות במישור החוף. עכשיו, המאזינים של הרדיו ששומעים את המבט שעובר דרך הרדיו, הם לא יכולים לראות את השקופית. או, אז שמו את הקריינית אורנה שהיא תאמר את השקופיות, אבל אורנה מאוד התרגשה, כי הייתה קריינית חדשה. ובהתחלה אני הייתי צריכה לכתוב כל מה שאני אומרת, נו, אז אם במישור החוף רואים 22 עד 25, אני צריכה לרשום, אבל בינתיים זה כבר רץ הלאה, לעמק, ולרמת הגולן, אני לא הספקתי. אז המצאתי טמפרטורות. ואני באמת רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולהתנצל אם לפני 20 שנה, בחודש ספטמבר, יום אחד יצאתם החוצה עם סוודר והיה ממש חם, זה היה בגללי, אני פשוט קצת שיניתי את הטמפרטורות, כי זה הלך מהר מדי, והמצאתי את הטמפרטורות. יוסי, הסיפור הזה עם גלי צהל, אתה יודע, הקריין בגלי צהל, הרי לא קראו חדשות בגלי צהל, היו מעבירים את החדשות מכל ישראל. והקריין היה אומר, מיד נעבירכם לשידורי כל ישראל, מהדורת החדשות. ואפריים אבא, שהיה קריין חדשות, הגיע לעשות מילואים בגלי צהל. הוא ישב שם באולפן ואמר, נעבירכם עכשיו לכל ישראל לשידור מהדורת החדשות. מה שהוא לא ידע, שהטכנאים הכינו לו הפתעה. הם הקליטו מהדורת חדשות בפיו, כשהוא היה קריין בירושלים וקרא חדשות, וכשהוא גמר להגיד את זה, הם סגרו את כל השידורים האחרים והכניסו לו רק ברמקול שלו את החדשות שהוא קורא. תאר לך, בן אדם שומע את עצמו קורא חדשות, והוא יודע שהוא... אתה יודע איזה... אני אהיה פסיכי מיד, על המקום. ואנחנו... זה לא פיצול האישיות, זה פיצול האישיות. אתה משתגע. ואנחנו בגלי צהל, בתקופה שלי, כשהיו מעבירים לנו חדשות מכל ישראל, למשל נגיד הייתה שם עדי רבן, שהייתה עושה פאוזות מאוד מאוד ארוכות בין המשפטים. אז אנחנו, הקריינים השובבים של גלי צהל, היינו פותחים מיקרופון, ובאמצע פאוזה שלה מקפלים, מקבצ'צ'ים פיסת נייר, וזורקים אותה לפח. וככה נשמע שעדי רבן כביכול קוראת ידיעה, מקבצ'צ'ת את הנייר וזורקת את זה לפח. דבר לפעמים, נוסף.
הבנים, הקצת יותר גסים, היו תוקים גם גרפצים. היו עושים את זה מאוחר מאוד בלילה. מה, מושיק, מה רצית? לא, מה שהיו עושים הרבה יותר אסתטי, זה פותחים את המיקרופון, ובהפסקה, נגיד, בין משפט למשפט, עושים... זה קרה לפני שבועיים ברדיו. בואי נה, היא חולת אסתמה הקריינית הזאת. לא נכון. קרה לפני שבועיים ברדיו. נכון. שמה? הודח לשעה. הושבה לשבועיים ה... ידידנו. שלא נחשוף את שמו. רגע, אבל זה היה בעיתון, אז תזכירו לי רגע מי זה היה. זה כמו במערכון של הגששים, זה היה היום בבוקר. את יודעת, אצלך את למדת את הרייש הזה. אני הגעתי לעולם הזה, כשהתחלתי לדבר, דיברתי במקום רייש, אמרתי וו. זאת אומרת, הייתי אומר וו, הייתי אומר, למשל, אם הייתי צריך להגיד למישהו קוראים לו עזרא, הייתי אומר לו עזבה. אם הייתי צריך להגיד אפרים, הייתי אומר אפויים. זה היה ככה, זה היה. עכשיו, נורא רציתי להיות שחקן, ועבדתי על עצמי, מה זה, קראתי לעצמי את הנשמה להיות שחקן, הגעתי לבית ספר רננים, זה מה שהיום תלמה אלין, אני הייתי במחזור הראשון של תלמה אלין, שלמה ברטונוב, מה, המורים הכי קלאסי, קלאסי, כל הקלאסיקה של העולם, מסקין היה שם, מי לא בא ללמד אותנו ולדבר איתנו? ואני מדבר בבש, עד שאני מקבל תפקיד, בעולם בו אנו חיים, הצרעון. ואני צריך להגיד, היא צרצרת מצורצרת, מצרצרת צרצורים, ובנם הצרצר, בנם של צרצר הוא צרצרת, מצרצרת צרצור ארוך ומצורצר. הוא העלנה. עכשיו, מה אני אעשה? עכשיו, אני גם לא ידעת שיש לי בעיה. אני ידעתי, אז אמרתי, היא צבצבת, מצבצבת, מצבצבת צבצובים, היא יודעת מה צבצב, מצבצב, מצבצבת, מצבצבת, צבצוב אבוך ומצבצב. וגמרנו, גמרנו את העניין הזה, אז שלמה ברטונוב אומר לי, חבוב. ראה, יש לך בעיה, בוא נעבוד על זה. אמרתי, לא, אני זה... אמרתי, ככה הבעיה, אני הולך למבחנים בבית צבי. מה, רננים קטן עליי. אני הולך למבחן בבית צבי, לוקח איתי את עזרא דגן. עזרא דגן צריך להגיד לי מילים, ואני צריך לעשות את הכישרון. ואז צריך לקבל אותי, לא אותו. אני מתחיל, מרביץ את הכישרון בגדול, אבל כבר שלמה ברטונוב עבד עליי. ואמרתי, היא צרצרת, מצורצרת, מצרצרת. דיברתי... ממש כמו ברטונוב הזקן, הייתי רוסי לכל עניין, ריברתי, ככה, ממש, אני למדתי טקסטים ברוסית, אני הייתי רוסי, רוסי, לעזאזל העיראקיות, מה, ואני מה זה הייתי, כולם חשבו שאני בכלל בלונדין עם עיניים כחולות, רק לא שמו לב שאני לא כזה, אני מגיע לבית צבי, מוכן עם המונולוג, שם אותו, שקט בבוחנים, אברהם מסאו, כל הגדולה של אז, יושבים, אברהם עשהו היה גם מנהל מחלקת הדרמה ברדיו, לא תגידו סתם. ואז אומר לי, יפה, הוא לא היה לו כלום, הוא היה בסדר, הוא היה מדבר יפה, אבל הוא היה יפה. ואז הוא אומר לי, יש לך גם דיאלוג? אמרתי, אין בעיה, אני אקרא לחבר שלי. שכחתי את עצמי לרגע ואמרתי לו, עזבה! אז הוא אומר, איך קוראים לחבר שלך? אמרת לו, עזבה, קראו לו אז עזבה וג'לבו. עזבה וג'לבו. אז אמרתי, איזה שם זה עזבה? אז אמרת לו, זה מעזבה ונחמיה. אז הוא אומר לי, אמור אחריי רש, אמרת לו, וש. הוא אומר לי, לא צריך דיאלוג, חכה שנייה. אז הבוחן השני אמר לו, לא יפה, ישב גם גמזו שהיה אז גדול הזה, ומה זה, לא סתם. אז הוא אומר, תן לו קודם שיגמור את הדיאלוג. אני כבר הבנתי שאני גמור. בינתיים עזרא דגן רק נותן לי מילים, מילים, מילים. אחר כך הוא אומר לי, תשמע, בחור, אנחנו לא יכולים לקחת עליך אחריות. אתה, יש לך פגם בפה. אתה בעל מום. הסתכלתי עליו ילד בן 16, אני פעל מום, אני נכה, זה שאין לי גלגלים זה מקרי. מה אני עושה עכשיו? מה? בינתיים הוא מדבר כבר עם עזרא, אומר לו, חבוב, אתה נראה לי בסדר, אתה זה... תשמע, אנחנו רוצים לקבל אותך, אתה פנוי להתקבל עכשיו לבית צבי, הוא כבר סוגר איתו חוזה. אני... ואני בעל מום, אני יוצא משם, חושב שאני הולך להתאבד, מה זה אני גומר? מה זה עבדתי על הרי שלי, רב, ריב, רוב, ריב... נסעתי ללונדון, המשכתי לדבר כמו רוסי, הייתי, חזרתי, אני בא לרדיו, תסקיטים, תכף נדבר על זה. היו פעם תסקיטים, אתם זוכרים כשהרדיו היה טוב, היו תסקיטים, היו נושבים ככה, דידלי, לשמוע קצת משהו כזה. ואני מבקש להתקבל לתסקיטים, ואני כבר, יש לי כבר זה, ואני כבר... ואומר לי מישהו אחר, אומר לי, תשמע, אמנם אתה נשמע כמו רוסי, אבל יש לך אקצנט זר בכל זאת.
אתה לא יכול להתקבל לתסקיטים. מאז אני לא ברדיו, מה שנקרא. אז תגיד לי, מה היום הראשון שלך ברדיו, צביקה בשבקין? טוב. הוא מהצד של הטכנאים. כן. זה הצד של האנשים שעושים לך את החיים קשה. בתור אחד... תראו, הם מתנהגים מאוד יפה, כי הם מפחדים. בתור אחד שנמצא מאחורי, אני יכול להגיד לכם שזה פשוט לראות את החיים כמו אוניברסיטה אחת שלמה. אתה רואה כל אחד, כל אחד עם המניירות שלו, כל אחד עם הדעות שלו. וכשאני הגעתי לרדיו, זה היה בשנת 87, הייתי די המום משום שאני כבר די צעיר כזה מגיע לרדיו, אני רואה פתאום, יא, הנה שוש אתרי. אני בחור חיפאי אגב, שמגיע מחיפה, אין לי כזה רקע להיות בתרבות או משהו כזה, אני פשוט כזה פרובינציאל. ואני כזה מגיע, אני רואה שוש אתרי, מושיק תימור, הסתכלתי על מושיק תימור, אמרתי, לא נכון. יוסי גרבר, תן כבוד. רק רגע, ליוסי גרבר עוד לא הגעתי. אני רואה מושיק תימור, מה זה לא יכול להיות, זה מושיק תימור, אני שואל את אחד הטכנאים, זה מושיק תימור? אומר לי, כן, זה מושיק תימור. האמיתי? האמיתי, זה שמדבר ברדיו, מושיק תימור. לפעמים הייתי יושב והייתי אומר, רגע, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות דבר כזה? אני יושב מול מושיק תימור. אבל רגע, אני שומע אותו עכשיו ברדיו, איך זה יכול להיות? פשוט טירף לי את השכל, ואחר כך אני פתאום רואה יוסי גרבר. יוסי גרבר, אגבנו בדרך כלל תסקיטים, ואני אומר לעצמי, זה לא יכול להיות, הוא השחקן, הוא הזה, זה לא הוא שיושב שם. אני הייתי כל כך אחוז התרגשות, שפשוט ביום אחד שכזה בין המכונות, אנחנו אתה יודע, מקליטים וזה, אני מקליט משהו ואני שוכח לעצמי לרגע, ואני מסתכל ואז אני רואה שוש אתרי עוברת שם, היא מדברת עם רויטל עמית והמכונה רצה והכל זה, וזה מקליט, וזה מקליט, יא, איזה עולם יפה רויטל עמית, ואני אומר, רויטל, ואז היא אומרת לי, תגיד לי, אתה רוצה לראות אותי אולי ברשת ג'? אני אומר לה, בהחלט, אני מאוד אוהב את רשת ג', אז רשת ג' הייתה מאוד צעירה ותוססת, אני מוכן לעבוד איתך ברשת ג'. לקחה אותי לשידור הראשון שלי ברשת ג'. אני יושב, אני כזה כולי מתרגש, תוכנית לי הוא לך שיעור ברכה, 14:00, אני כולי נרגש ואני אומר, רויטל, מה צריך לעשות? היא אומרת לי, תכניס עוד פתיחה, אני מכניס עוד פתיחה. ואני לא כל כך בקיא בצ'אנלים, אז אני סוגר, אין עוד פתיחה. אז אם אנחנו נשמע מיד, אנחנו נתגבר על תקלה, טכנאי חדש וזה, אני פותח את הצ'אנל הנכון, ואז אחרי שנייה אנחנו מתחילים לעלות מאזינים על הקו, היא קוראת כמה מכתבים וזה, עולה מאזינה, אומרת, אני אפשר לשמוע בבקשה שיר לימון טרי. אז אני מסתכל על רויטל, רויטל מסתכלת עליי, אני אומר לה, אני לא, מה לימון, אז רויטל אומרת לה, אולי את מוכנה לשיר את זה, ועכשיו אז היא שואלה, נה, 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 נה. אני אומר, אנחנו עדיין לא מבינים מה קורה פה, לא מכיר את הדבר הזה. אז היא אומרת, אולי את מוכנה להגיד מה שם הזמר? אז היא כזה אומרת, דורי בן, משהו בן, אני אומר, היא לא נורמלית, הולכת להגיד בן, אני רציתי להוריד אותך, מה את אומרת לי בן זה? לא, לא, דורי בן, רויטל אומר, דורי בן זאב, נכון, דורי בן, אז היא אומרת, לא גברתי, זה לא לימון טרי, זה למון טרי, למון טרי. זה היה היום הראשון שלי ברדיו, אחוז התרגשות כולי, כל הזמן מסתכל לראות את הכוכבים מסביבי, באיזשהו שלב גם הגיע דידי הררי, בכלל חגיגה גדולה. אני הייתי אלה מהמתלהבים, אבל לא רציתי שירו, אז החזקתי כזה פסון, ואז פגשתי את אורנה, אורנה יקיר, שהיא כמעט מ-87 גם ברדיו, אבל היא הייתה בירושלים, כל פעם הייתי כזה מפנטז, אני רואה אותה כזה... היא משדרת בשעה 10:00, אורנה וזה, ואני אומר, יאללה, מתי אורנה כבר תבוא לתל שאני אוכל לראות אותה? ואז יום אחד היא הגיעה, התחלנו לעבוד ביחד. ומאז יש לו אוברדוס של אורנה. ואחר כך הגיע הקטע גם של הכתבים הצבאיים, או כל הכתבים שלו היו, כרמלה מנשה, אני אומר, אני לא הייתי אז מפורסמת, אל תדבל את המוח עכשיו. היית נורא מפורסמת, על מה את מדברת? 87 בקושי דיברתי ברדיו. מה קרה לך? כרמלה מנשה ווילנאי וכולם הייתי פשוט... וילנאי אולי, לא אני. ואז, אחרי כמה שנים, התחלתי כבר לאזור אומץ. גם הטכנאים לחשו לי בזה שאפשר לעשות להם כל מיני שטויות, אבל זה נספר תמור. כרמלה, איך את הגעת לרדיו? מאיפה? ממש, אחרי הסיפורים האלה, הסיפור שלי הוא פשוט משעמם. חסר כל השראה. אתם מבינים איך הקול שלה נראה? לא, אני מודיעה לכם שזה ממש ככה. אני הייתי פקידה של ארדן. ארדן היה בדיוק אחראי לטכנאים. הייתי באוניברסיטה, השתחררתי מהצבא, הייתי צריכה לפרנס את עצמי. אמרתי, אמרו לי, יש עבודה אצל ה... מה הוא היה? זהו, ארדן לא היה שם, היה שם. הוא היה... לטכנאים היה איש... קשיש כזה, שעשה סידור עבודה לטכנאים.
אמרו שם יש, אמרתי שיש עבודה, אני צריכה להתפרנס, ללמוד באוניברסיטה, אצל אבא של אורנה, פרופסור קשר, שנמצא פה ואני מאוד אוהבת אותו, מורה, אחד מהטובים, סליחה שאני מביכה אותך, מושבניק איש טוב מכפר ויטקין לא אוהב שעושים לו כזאת פרסומת בעולם, אבל אין מה לעשות. והלכתי ובאתי, אמרו לי, מחפשים שם פקידה. אז הגעתי לי, צלצלתי לרדיו כמו שאתה צלצלת. לא ידעתי מה זה שידור, ההורים שלי לא גידלו אותי להיות עיתונאית, לא הייתי הקריינית של בית הספר, שום קשר לעיתונות, כלום, רציתי רק להתחתן, זה מה שרציתי אחרי הצבא. הייתי בצנחנים ולמדתי באוניברסיטה. ואז באמת צלצלתי למנהלן, אמרתי, שמעתי שאתם מחפשים פקידה, מזכירה או משהו, ונכנסתי לי, אמרו לי, טוב, תבואי מחר. באתי למחורה, צעירה, יפה, רזה ונחמדה. נכנסתי לטכנאים, אמרו, טוב, תשבי. עשיתי קווים, השתעממתי, שימום תופת, עשיתי עבודה איומה, אני מזכירה גרועה, אני אראות, כלום אני לא יודעת לעשות בניירת. ונשארתי שם, הוא עזר לי ללמוד באוניברסיטה, וככה תמיד בחיבה ויתר לי, גמרתי את הלימודים, ואז היה איזשהו קורס רדיו, משהו, אמרו לי תרשמי, נרשמתי, כל באקראי, קריינית, קריינית, כתבת, כתבת, ואז גדעון הוד אמר לי, בואי תעשי לי... למה זה מצחיק אותך, גדעון הוד? כי אני אעשה לך למה תכף. בואי תעשי לי כתבות. אמרתי לו, טוב, מה אני יודעת לעשות כתבות? הוא אומר, לא, קחי מיקרופון, ותלכי, תראייני את הפאנצ'ר מאחר. פאנצ'ר מאחר? איזה פאנצ'ר מאחר? לתוכנית אור ירוק. התוכנית, אורי, אמרתי לו, אבל לא, את להחזיק מיקרופון, מה אתה רוצה ממני? לא, תלכי. מה שאלת אותו? תלכי לפאנצ'ר מאחר, הוא כבר יודע. עכשיו, גדעון היה מקליט את אור ירוק, זה היה דקה. זה פעם ראשונה שאני רואה את כרמלה מנשה עם דמעות בעיניים מצחוק. כי נזכרתי בזה פשוט עכשיו. אני יושבת אצל הפאנצ'ר מאחר, רועדת. רועדת, מחזיקה מיקרופון ביד, לא תלך להחזיק. פאנצ'ר אמר, בקושי יודע מילה עברית. ואני מראיינת אותו, גדעון הוד היה חותך, אומר, היה לו פאנצ'ר מאחר דקה. אמר לי, תעשי כמה שיחות. אז הוא דיבר, הוא כבר היה מתואם איתו. היה חותך דקה, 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 שומר את זה מדקה לדקה. פעם אחת הוא שכח להכניס את התוכן, אז היה כאן אור ירוק, עד כאן אור ירוק. נכון? אמת? לא שיקרתי. אבל זה היה מצחק. זהו, אז הפאנצ'ר מאחר שלדעתי הוא לא יודע מי... הוא היה כזה יידישאי כזה, מה הפאנצ'ר מאחר? מה יכול לדבר ברדיו? על הגלגל, ואני לא הבנתי מה הוא אמר. אחר כך הוא שלח אותי פעם... אחר כך הוא שלח אותי פעם אחת לאלי זוהר. אז את הפאנצ'ר מאחר אף פעם לא סיפרתי, כי התבייסתי, אז אני אומרת תמיד שהראשון שריינתי אותו היה אלי זוהר. אז עורך דין, בכל זאת מפורסם, איש רציני. וגם נכנסתי אליו, היה לו משרד בתל אביב, אני זוכרת גם, לא ידעתי מה לעשות, עוד עורך דין, לראיין עורך דין, מה אני יודעת. אז גם שמתי מיקרופון לדבר, עשה את הדקה שלו, ועוד דקה, ועוד דקה, ועוד דקה. שלחתי לגדעונו, אמר לי, את מצוינת, אתה נקראת, היית מעולה, כולם שמעו כרמלה מנשה, הקליטה ראיינה כרמלה מנשה. אז זהו, ואחר כך הפכתי לכתבת כלכלה, שלחו אותי במסוק, כי כל הבחורים, הכתבים, הגיבורים, גיבורי החיל, פחדו לעלות למסוק, למטוס. אף אחד מהם לא רצה, אז אני כך רציתי לעבוד בחדשות. בשביל דיווחי תנועה, נכון? שאיפת חיי הייתה לעבוד בחדשות, זה היה כל כך נשגב ובלתי מושג, והיו שם רק בנים, רק בחורים, כולם היו כתבים, חרוצים מאוד, לא, חרוצים, ובאה כתבת חדשה, יאללה, שלחו אותי למטוס, כל יום בחמש בבוקר לדווח דיווחי התנועה, אני זוכרת שאמרו לי, זה לא רוצה, זה לא רוצה, זה פוחד, תלכי. אז כל בוקר, בחמש בבוקר, עליתי למטוס, חזרתי מהמטוס בשבע, המשכתי לרוץ כמו איזה עבד. ממש חיי זוהר לא היו שם בחדשות, תאמינו לי. עבודה שוחקת קשה, ועד היום היא שוחקת וקשה. לא הייתי בוחרת את זה עוד פעם.
סליחה שאני מקלקל את הערב. כרמלה מנשה. בואו תשאירו כל כך יפה שרתם, שמענו אתכם שרים. תשאירו איזה שיר אחד עם יוסי, נראה אתכם. הייתה תוכנית ברדיו שנקרא ציוניוני הדרך, זוכר? היי ציוניוני הדרך, אבנים לבן בנות, טוב לשוטר מילת שכם, אין לי אנרחק לנדוד, בין הילד ומתולה, שם עייבתי ואשר. ברחל לכתוב חפצתי, וננעץ לי קוטב הלב. נשמע אתכם. היי ציון יוני הדרך, אבנים לבן בנות, טוב לשוט תרמיל על שכם, אין לי אנרחק לנדוד, בין הילד ומתולה, תרמי לי נפל בגיא, יד רק השמל אל חושך, גז זה מחלפותיי. היי ציון יוני הדרך, אבנים לבן בנות, לא אצא עוד לא אפליגה, אין לי אנרחק לנדון. יוסי, תן לי שנייה אחת איתם, אתם זוכרים את זה? זוכרים, אה? יש לנו עוד מהרדיו, אתם זוכרים את האיש ששר לנו כל מוצאי שבת? שבוע טוב, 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 שבוע טוב. אפרים בלי זהב. יאו הנביא אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו עם השיח בן דוד, במהרה יבוא אלינו עם השיח בן דוד. ומי שקם לפני שש, את זה אתם זוכרים? זה שעות הדבר הזה היה. היו גם ברדיו אנשים שכתבו שירים. זאת אומרת, היו, כשאני אומר היו, אז הם פרשו. כשאתם זוכרים את היום הזה שהתחיל הגל הקל, שהתחילה המוזיקה טם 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 טרם טרם טם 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 טרם טרם טם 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 טרם טרם יוסף, מתחברים לשירים, רשת ג' עכשיו, סתם, סתם.